שלום רב חברות וחברים, הנה אנחנו נפגשים שוב, היום נדבר על הצייר יוסף זריצקי. זריצקי נולד משנת 1891 באוקראינה, בין השנים 1910 עד 1914 למד אומנות באקדמיה לאומנות בעיר קייב. בעקבות פוגרום שהיה בשנת 1919 ברחה המשפחה לעיירה קלרש שבסרביה, כשזריצקי משאיר מאחוריו את כל היצירות האומנותיות שהיו לו עד אז. אלה היו יצירות קטנות מצוירות, כתמים צבעוניים קהים, והם שיקפו את השפעת המודרניזם הרוסי. בשנת 1923 עלה זריצקי בגפו לארץ ישראל והתיישב בירושלים, לאחר שנה הצטרפה אליו גם משפחתו. בעיר הוא יצר תיאורי נוף רבים בצבעי מים תוך כדי שימוש בצבעים בהירים, בהדרגה הפכה יצירת האומנות שלו לחופשית יותר, תוך כדי שימוש בקווים בנוף כאמצעי הבאה בולט, כך גם בתיאורי נוף של בתי ירושלים או צפת מאותם שנים. בשנת 1924 הציג את תערוכת היחיד הראשונה שלו במועדון מנורה בירושלים. תערוכת יחיד נוספת הוצגה באותה שנה בטכניון בחיפה. זריצקי והפסל אברהם מלניקוב היו מיוזמי התערוכה הראשונה מבין תערוכות אמני ארץ ישראל במגדל דוד. החל משנת 1927 כיהן כיושב ראש אגודת הציירים והפסלים בישראל. בשנות ה-20 של המאה הקודמת עבר זריצקי להתגורר בתל אביב והמשיך לצייר את סדרת ציורי נוף שהחל לצייר בירושלים. תיאורי הנוף והדיוקנות שיצר בשנים האלו מעידים על ניסיון לגיבוש שפה אומנותית הולמת חדשה. בשנת 1929 השתתף זריצקי בתערוכה של קבוצת אגד שהתקיימה בדירה ברחוב אלנבי בתל אביב, ובה הציגו אמנים כגון ציונה טאג'ר, אריה לובין, פנחס ליטבינובסקי ואחרים. העבודות של הקבוצה מהשנים האלו משקפות בעיקר את השפעת הציור הפוסט-אימפרסיוניסטי הצרפתי המאוחר שהיה פופולרי בקרב הציירים הארץ ישראלים. ביצירותיו של זריצקי מאותה תקופה התבטא הדבר בנטייה לצירת משטחי צבע נרחבים ולציור במשיכות מכחול חופשיות. תערוכתו בבית הנחות בצלאל בשנת 1930 מקמה אותו בתודעה הציבורית כאמן מודרניסט. מספר מבקרים אף כתבו כי התערוכה משקפת את הפנייה של זריצקי אל האמנות האירופאית. בין השנים 1932 ל-1933 פתח זריצקי סטודיה לציור ששכן במרתף הבית שבו התגורר ברחוב מפו 18 בתל אביב. בין באי הסטודיו היו הציירים יחיאל קריזה, אריה ארוך ואחרים. בשנת 1935 עבר זריצקי אל ביתו החדש שבנה בקרן הדרומית-מזרחית של רחובות בן יהודה ומאקו. בסדרת העבודות הגדולה שייצר באותה תקופה, פחות או יותר בשנות ה-30 ו-40, המציגות את מראות העיר מגג ביתו. זריצקי הפנה את מבטו אל החוף ואל מראות העיר המודרנית החדשה, הפרוסה ממזרח ומצפון לו, דבר שהעסיק אמנים רבים בני דורו, כגון נחום גוטמן, ראובן רובין ואחרים. בשנת 1941 התקיימה תערוכת יחיד שלו בבניין הבימה לכבוד יום הולדתו ה-50. בשנת 1948 נמנה זריצקי עם מייצגי קבוצת אופקים חדשים. המניע ישיר להקמה של קבוצה אלטרנטיבית זו לאגודה הכללית נולד עם הזמנה להציג תערוכה של אמנים ישראלים במסגרת הביתן הישראלי בוונציה. זריצקי, שכיהן כיושב ראש האגודה באותה עת, החליט ליצור על דעת עצמו את רשימת האומנים המשתתפים, זאת בשל חששו מבחירתם של אמנים בינוניים, בהגדרתו, על ידי הכלל. הדבר עורר שערוריה, ובאספה הכללית של האגודה שהתקדמה בבתו של גליקסברג, במהלך האספה הוחלט על הרחקתו של זריצקי מן האגודה. בתגובה להאשמות הודיעו כמה אמנים, בהם משה קסטל, יחזקאל שטרייכמן, יוחנן סימון ועוד, על פרישה מיידית מן האגודה, והזמינו את זריצקי להקים אגודה עצמאית. בקטלוג התערוכה הדגיש זריצקי את התפקיד של האומנות בבניית האומנות הצעירה במונחים מודרניסטיים. היצירות אומנם לא הציגו אחידות אסתטית או סגנון ציורי משותף, אולם התערוכה נתפסה כרצון לשינוי טבעה של האומנות המקומית ומשכה קהל של אלפים שבאו לחזות באומנות המודרנית והסנסציונית לכאורה. בשנת 1968 היה זריצקי הראשון שזכה בפרס זנדברג הניתן על ידי מוזיאון ישראל מכספי תרומה של הנדבן האמריקאי.
ברעיונות שהעניק לרגל קבלת הפרס, הדגיש זריצקי את תפיסת העולם שלו ביחס לעצמאותה של האומנות ושל מעשה הציור. הוא אמר, אסור לו למסתכל לראות יותר ממה שיש בתמונה. אסור לו לפתח דמיון בקשר למה שהוא רואה. זה מה שהוא רואה, זה מה שיש, תמונה זה לא חלום. החל מראשית שנות ה-70 נהג זריצקי להשתקע בכל קיץ בסטודיו שקיבל בקיבוץ צובה. בצובה הוא נהג ליצור אקוורלים ובהם הפשטה של הנוף, תוך כדי התבוננות ישירה מן הטבע. בשנת 1983 יצר זריצקי שורה של עבודות בתוך הסטודיו, כשהוא חוזר אל מוטיב החלון שבו עשה שימוש בעבר. בשנת 1980 נמכר אקוורל של זריצקי בשנת 1924 במחירה פומבית של גלריה גורדון ב-79,000 דולר. אך לבד מההצלחה הכלכלית, זריצקי המתכבד בשנותיו האחרונות גם במחוות ציבוריות שונות, כגון בשנת 1981 בול שיוצא מטעם השירות הבולאי ועליו הציור ירושלים מבט על שער יפו שעשה זריצקי. בינואר 1982 נחה במוזיאון תל אביב הקרנה חגיגית של הסרט התיעודי דיוקנו של אמן יוסף זריצקי. ב-84-85 הוצגה במוזיאון תל אביב תערוכה רטרוספקטיבית מקיפה ובה כ-340 מהיצירות שלו. הוא זכה גם בפרסים רבים כמו פרס דיזנגוף, פרס ישראל, כמו שאמרתי פרס סנברג, וב-1982 פרס יקיר העיר תל אביב. זריצקי הלך לעולמו בשנת 1985 כשהוא בן 94. היצירות שלו נמצאות באוספים במוזיאון רבים וחשובים בארץ ובעולם. אני מקווה שנהניתם מהטקסט, אני מקווה שתנו מהציורים, אני מקווה שאתם נהנים מהחיים. לא לשכוח.